תושבים יקרים, השבועות האחרונים היו מאתגרים באופן שאנחנו והעולם כולו לא הכרנו עד היום. התנתקנו בעל כורחנו מהשגרה המבורכת ומהחירות אשר כל כך מאפיינת את תקופה זו בחיינו, ערב הפסח. אני רוצה לחזק אתכם ולהודות לכם מעומק ליבי על שיתוף הפעולה שלכם, הרוח החזקה וההתגייסות של כולכם למען מטרה אחת, לעבור תקופה זו בבריאות מלאה ולצאת ממנה מחוזקים. חג הפסח מסמן את ייחודו של עם ישראל, ואכן אני מרגיש, בייחוד בשעה לא קלה זו, את החיבוק, העזרה הדדית והחיבור של הקהילה כאן בנס ציונה, ועל כך אין גאה ממני. ולכם עובדי העירייה המסורים, זה המקום להודות לכם ולהוקירכם כמי שעובדים לילות כימים למען התושבים מבית העירייה ומביתכם וממשיכים בעשייה הבלתי פוסקת ובהתאמה שלה למשבר הקורונה. חג הפסח הזה נחגוג במתכונת אינטימית. כל משפחה גרעינית בביתה. אני מאחל לכולכם שבקרוב ניפגש בפארקים ובחוצות העיר חזקים יותר. חג פסח שמח.